נשמע? קודם כל בוא תכבה את המצלמה. למה? תכבה את המצלמה. זה פקודה? אני, את יודעת, אני לא שוטר, אז אני לא פועל על פי פקודות. קודם כל אתה בלייב, נכון? אני בלייב עם עצמי. אוקיי, אז בוא תכבה את המצלמה. למה? ככה. איך קוראים לך? עדן. למה, למה? את באה לאזרח. לא הצגת תעודה. אני במקרה גם עורך דין. תציגי תעודה, תסבירי למה את פונה אליי, מה הבעיה. אני עומד פה משעה 10. אני לא עומדת לפתח איתך דין וחשבון, כל עוד המצלמה שלך דוקה בלייב, אז בוא נחבא אותה. בסדר, אני אסיים את השידור שלי, כי אני נמצא בשידור מ-10. בסדר, אני אסיים את השידור. נו, אז יש בעיה עם זה שאני בשידור מ-10? לא, אבל אתה אומר דברים שהם לא צריכים להיות בלייב. אני אומר דברים שלא צריכים להיות בלייב? מה זאת אומרת? אני אומר דברים שלא צריכים להיות בלייב? את יודעת שאני אזרח במדינה דמוקרטית? מה זאת אומרת אני אומר דברים שלא צריכים להיות בלייב? אני עומד פה. טוב, אז בוא תסיים את השידור שלך. מיכה, מותר. לא, כן, מותר, אבל... אז ברצינות שאני שאלה, למה זה כך מטריד אותך? אמרת דברים שלא אמורים להיות בלייב? אם אמרתי דברים שלא אמורים להיות בלייב? כמו מה? לא. לא, אני שואלת אותך, כי... לא, זה נורא מצחיק אותי שאת שואלת. מה זאת אומרת דברים שלא אמורים... איזה דברים לא אמורים להיות בלייב? אני שואלת, אמרת משהו שהוא לא צריך להיות בלייב, שכאילו... אני לא יודעת. אני שואלת אותך בשביל לדעת. תראה, אני משדר מ-10 בלילה, אבל לא נראה לי... אלא אם כן הוציאו מהחוק, לא עודכנתי, אני בדרך כלל מעודכן בחוק, אבל אלא אם כן הוציאו מחוץ לחוק את הזכות להתבטא נגד השלטון, אז, ואני מתבטא נגד השלטון, אז חוץ מזה לא נראה לי. במי בחרת, בביבי או בגנץ? במי בחרתי? בביבי או בגנץ? 40 מבירה. לא הבנתי את השאלה. אני שואלת, במי בחרת? בביבי או בגנץ? למה נראה לך שלגיטימי ששוטרת תשאל אזרח במי הוא הצביע? למי את הצבעת? למי את הצבעת? לביבי או לגנץ? חשוב לזה. לביבי או לגנץ? אתה אשכרה שאלת אותי כרגע למי הצבעתי? אתה אשכרה שאלת אותי כרגע למי הצבעתי?